שלום לעוזי נתיב, אביו של גיא נתיב, ולאחותו שני, שלום לכם. שלום. שלום, שלום. טוב, איך חגגתם הלילה בהישמע הבשורה וההכרזה? שני, תספר לכם איך היא חגגה ואחר כך אני. כן, כל אחד בביתו הוא. בביתו הוא, כן. אני ניסיתי לא להעיר את הילד, וזה לא כל כך עבד. התרגשות גדולה. זה לא יאומן, רעידות בכל הגוף, ובכלל לא שמעתי אותו בהתחלה, לא שמעתי את הנאום שלו בהתחלה, כי הייתי כל כך התרגשתי, לא מצאתי את השלט, איך אני מגבירה, מה אני עושה? טירוף, טירוף. עוזי, אתה שומע לילה טוב ישראל, שהבן שלך אומר בטקס האוסקר, מה קורה לך בגוף? מה קורה לי? מאוד התרגשתי, ממש התרגשתי. האמת היא שאני חייב להודות שרוב הטקס ככה עד 3-4 ישנתי, ואחר כך נאלצתי להתעורר, שמעתי קולות, והרגע המכריע הגיע, באמת היה מאוד מאוד מרגש. למרות שהחלטנו שאנחנו מורידים ציפיות לפני כן, כדי לא להיות כל כך קיצוניים, והתבדנו. זה היה ממש הצלחה ו... הפתעה. אנחנו מראש ידענו שלסרט הזה יש מאוד הצלחה לעומת הסרטים האחרים ששמענו את התקציר שלהם ומה הם מכילים, אז אני אישית הייתה לי הרגשה טובה מאוד שסקין יזכה. אני מניח שדיברתם איתו מיד אחרי הזכייה, מה הוא אומר לך בשיחה הזאת? דיברנו איתו, בקושי דיברנו איתו. לא, לא תפסנו אותו. ממש לא תפסנו אותו. באמת. הוא אחר כך, הוא יזם להתקשר. אם מי שידע איפה גיא. הוא יזם להתקשר והוא דיבר איתנו, כי הוא כל הזמן עושה את זה. יום יום הוא עושה את זה בפייסטיים עם התינוקת ועם אשתו ועם המשפחה. יום יום הוא עושה את זה. וגם אחרי הטקס, אפילו בקושי הוא סיים את הטקס והוא כבר התקשר אלינו. אז מה הוא אמר? בקושי, אבל לא דיבר הרבה. בכל זאת, מה דיברתם? איך היה? האמנתם? אני כבר לא זוכר מה הוא אומר. אני לא תפסתי אותו. אני עוד לא דיברתי איתו דרך אגב. אני גם מחכה עדיין. הוא בסדר, הוא בטירוף של אחרי. עכשיו יש... אם את מחפשת אותו, אני מניח שהוא כרגע שיקור במסיבה, כן. באפטר פארטי. סליחה, לא שמעתי. לא, אמרנו שכנראה שהוא באפטר פארטי כרגע מאוד מאוד שמח ומאושר באחת המסיבות שאחרי האוסקר. כן, נכון, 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 נכון. היה אפטר פארטי, כן, כן, שאני לא זוכר מי אירח אותם. כן. תגיד, איך אתם עומדים במבול השיחות והטלפונים שבטח כבר קיבלתם מהבוקר? לא עומדים, לא עומדים. אני חייב להודות שאני גם הייתי בנסיעה. כל הזמן מתקשרים, ואני לא עונה, אני לא מתוך שנאה, ואני באמת רוצה לענות להרבה אנשים. אפילו לחברים שלי לא חזרתי. תגידו, הטלפון כבר קרס? אני גם עובד. תגידו, שרת התרבות מירי רגב, שברכה את גיא על הזכייה, אמרה שהיא מקווה שהוא יחזור ליצור בארץ. יש סיכוי כזה? אני לא שמעתי באמת מה שהיא אמרה. אם יש סיכוי שיחזור ליצור בארץ, אני חושב שכן, למה לא? לדעתי כן. הוא כל כך קשור אלינו, מאוד. הוא גם עשה סרטים פה לפני כן. נכון, הוא לא שולל עשייה בארץ, זה בוודאות. כן. לא, כי אנחנו מניחים שהוא עבר לארצות הברית כדי, אתה יודע, להיכנס שם להוליווד, והשאלה, אתה יודע, אם יש סיכוי שחוזרים. בסדר, אבל אתם תופתעו שיש לו בתכנון גם איזשהו סרט עם שוב עם נושאים שקשורים פה לארץ, ואני בטוח שהוא יצליח גם בזה. טוב, מה, זה אתה, יש פה את האחות ואת האבא, מה אמרה האמא? בטח מעולפת. אמא הלכה לישון. הלכה לישון הרבה אדרנלין כזה. קצת מנוחה, אנחנו לא רגילים לזה. כן, אני... זה קצת דפק לי את חדר הכושר בבוקר, אבל מה אני אעשה? תגיד, הוא מדפק... אתה גם לא מרגיש עייפות למרות שלא ישנתי כל הלילה. אתם כבר יודעים מתי האוסקר, הפסלון עצמו יגיע לרעננה? כן, כן, הוא יגיע באפריל, הם יגיעו כל המשפחה. הם היו אמורים להיות פה בדצמבר, שהיה יום הולדתי, אבל הקטנה חלתה ולא יכלו להגיע. אז הם קבעו שבליל הסדר הם יגיעו לפה. איזה כיף, טוב. נקווה שאולי זה אפילו יקרה גם לפני. תודה רבה לכם. ומזל טוב, ברכות. בבקשה.